אז חברים יקרים, ערב טוב. אני אתחיל בבידוי אישי קטן. לפני יותר מ-20 שנה הייתי גם אני בין החוטאים הכותבים למגירה. נער מתבגר, כותב שירים למגירה. בהתחלה בכתב יד, דף אחר דף, עם נייר קופי מלכלך באמצע, ואז בסוף שנות ה-80, תחילת ה-90, לא היו בכלל מחשבים בבתים, והיינו שומרים על הדפים מכל משמר. ואז התקדמתי טכנולוגית והשאלתי מסבתא שלי את מכונת הכתיבה שלה. היא הייתה ארוזה בתוך מזוודה קטנה. הייתי מזין את הדפים אל תוך המכונה ומכה במקשי האותיות בכוח ממש כדי שהסימן יוטבע על גבי הנייר. כמובן שאם הייתה טעות היית צריך לזרוק את הכל ולהתחיל מההתחלה, או למחוק בטיפקס, לחכות שיתייבש, ואז לחזור לאותה הנקודה בדיוק ולהמשיך במלאכת ההרכאה. אני זוכר עד היום את תחושת הסיפוק וההתרגשות שאחזה בי כאשר ראיתי את השיר הראשון שלי בדפוס מונח לפניי. רק אני ראיתי אותו, והוא היה רק שלי, אבל הוא היה נוכח וקיים ועצמאי. הרגשה כזו ממש חוזרת ועולה בי בכל פעם שדבר כלשהו פרי איתי רואה אור, ולא משנה אם זה מאמר אקדמי, נייר עמדה מקצועי, או אפילו פוסט קטן בפייסבוק. כל יצירה כזו היא קיימת, נוכחת ועצמאית. כמובן שכאשר הדברים מאוגדים אל תוך ספר בוהק וצבעוני כל כך וכל כך ייחודי כמו זה המונח לפניכם, ההתרגשות היא עזה שבעתיים. השנים חלפו וכך גם תחומי עיסוקיי, נסעתי וחזרתי, התחתנתי, הבאנו שני ילדים מקסימים לעולם, אני ועופר, פה בן זוגי, והנה אני מוצא עצמי בשנים האחרונות שקוע עד צווארי בעולם התוכן הרחב אשר נקרא אחריות חברתית של תאגידים, או בקיצור אחריות תאגידית. עולם תוכן זה ממשיך לרתק אותי ואני עוסק בו במחקר, בהוראה או במאמצים לציבורים לשינוי מדיניות. על קצה המזלג ממש, אחריות תאגידית הנה מסגרת תיאורטית ויישומית רחבה, הטוענת כי לתאגידים עסקיים יש אחריות חברתית וסביבתית רחבה, מעבר לזו המוגדרת להם בחוק, להשאת רווחים ומקסום נכסיהם של בעלי המניות שלהם. בגישה זו קיים קונפליקט בסיסי מובנה. מחד, אנו מאששים ואולי אף מחזקים בעצם מעשינו את נקודת ההנחה כי התאגיד קיים, מתחזק והוא ימשיך ויהווה את קרדום החפירה המרכזי של השיטה הקפיטליסטית. מאידך, אנו אוחזים בהנחה הצדקנית משהו הטוענת כי יש מרחב מוסרי המרחף מעל הפעילות של אותו קרדום ויש בו רמת מחויבות כזו או אחרת, אם חוקית ואם נורמטיבית. בפעילות המכון לאחריות תאגידית, אותו אני מוביל בשנתיים האחרונות, אנו מודעים באופן עמוק לקונפליקט המובנה הזה ורואים בעשייה שלנו בניירות העמדה, בהצעות החקיקה ובמסמכי המדיניות אמצעית שתכליתו היא לאתגר מוסרית את המציאות התאגידית הישראלית. מציאות זו הופכת לדומיננטית יותר ויותר בחיי כולנו ויש בה הנחות מוצא שהן כלכליות ואולי אפילו חשבונאיות בבסיסן. הנחות המוצא המבקרות את הרווח על פני הרווחה, את היצרניות על פני היצירתיות, את התשואה על פני ערכי הצדק והשוויון. כמובן שבעולם אשר בו מרבית האוכלוסייה מתגוררת במרחבים עירוניים, אין מנוס מלראות את ההשפעה הזו באה לידי ביטוי בהתגבשותה ובפעילותה של העיר. גם העיר וגם התאגיד, שניהם בסופו של דבר מהווים מבנים והבניות חברתיות, הפועלים תוך השפעה הדדית משמעותית אחת עם השנייה, ועל כך הספר המונח בפניכם היום. ניסינו, וכולי תקווה שגם הצלחנו, אך זה כבר נתון להחלטתכם, לקחת שני רעיונות ומבני על חברתיים אלו ולהציג פרספקטיבות שונות של אותה מערכת אינטראקטיבית מורכבת. כל אחד ואחד מהכותבות והכותבים עשה זאת בדרכו שלו באופן מרתק במיוחד. הוא חשף לפני כל משתתפי הסדנה וכעת גם בפניכם נקודות מבט ייחודיות, מרתקות וחדשניות. ברצוני להודות לכל אחד ואחת מהם על תרומתם לספר ולשיח הרחב שאני מקווה שספר זה יחולל. לסיכום, ספר זה לא היה יכול לראות אור ללא תרומתה המכרעת של אבי רמה. היא הרוח החיה מאחורי הפרויקט כולו משלב הגייתו ועד לשלב הגהתו. יחד עם אבי רמה, המקום להודות לדוקטור רונית דונית קדר שערכה עם אבי רמה את הספר כולו והיא זו שהקימה את המכון לאחריות תאגידית עם דוקטור עופר סיטבון לפני כ-5 שנים, וכבוד הוא לי להמשיך את פעולתם. תקופת הסדנה, העבודה בסדנה לא רק שהוליד הספר זה, אלא גם תינוקת קטנה, בת למוריה שלוי, שיחד עם היא ריכזה את הסדנה וניהלה את כל שלבי ההפקה. כולם מכירים פה את מוריה? עכשיו אנחנו מכירים את מוריה ואת המעלה. ולבסוף,
תודה למנחים האקדמיים, לפרופסור ישי בלנק שתכף יישא את דבריו, ובאמת זה כבוד גדול לנו בנוכחותה של פרופסור הרזה צ'רצ'מן, שהייתה איתנו לאורך כל מפגשי הסדנה, העירה את הערותיה לכל המאמרים, וזה אנקדוטה, כשהתחלנו לעבוד על הספר, ובזה אני אסכם, אז אבירם שאלה אותי, מי לפי דעתך יכול להיות הצוות המלווה האקדמי? אז אמרתי, תשמעי, נראה לי שארזה מתאימה. אמרה לי, ואפשר להתקשר אליה, לדבר, לשאול אותה? אמרתי לו, ארזה? עכשיו אני מתקשר אליה. כמובן שהייתה שיחה ודיברנו וצחקנו וזה, ומאז היא אונבורד הכי, הצורה הכי מסורה שיש. אז תודה לכולכם שבאתם, קריאה מענה, ושלם כולנו גם ערב השקע מצוין. תודה. טוב, אתם מבינים שעשינו חיים משוגעים, כן? עד שזה הגיע להוצאת רסלינג, בטח חשבונות איתם אני כמו פעם אחרת. חברים, אני ממש שמחה להזמין את ישי בלנק, פרופסור ישי בלנק, שהוא גם חבר, והוא גם חבר אישי, הוא גם חבר של המרכז, ובכל פעם שאנחנו עושים פה איזה פרויקט משוגע, ואנחנו מתחילים פה איזה רעיון, כמו למשל, איפה יעל? הדבר של הפרויקט שאנחנו עושים עכשיו עם יעל, עם קבוצת ראות על החשיבה לגבי מטרופולין, או הצוות שאנחנו הקמנו, צוות מומחים לדון בשאלה של איחוד בת ים בתל אביב, שהייתה שאלה בוערת מאוד וכנראה איכשהו התמסמסה. תמיד ישי מתנדב, תמיד ישי מגיע. בהתחלה הוא אומר שאין לו זמן, ואז הוא לא רק מגיע, הוא גם תורם תרומה מאוד חשובה. ישי, בבקשה. אז ערב טוב, וברכות קודם כל גם לאבירם וגם לרונית, באמת על העבודה הנפלאה והדי מטורפת שהן עשו. לליעד ולמוריה, גם על על הארגון, על על הרעיונות, על התמיכה. ועבורי באמת, קודם כל, החוויה הייתה מיוחדת מאוד, כיוון שההליך במקרה הזה היה, אני לא אגיד יותר טוב מהמוצר, כיוון שהמוצר מצוין, אבל לפחות עבורי לא פחות מרתק ומעניין, כיוון שבאמת הייתה סדנה שבה הכותבים הציגו קודם כל רעיונות ראשוניים ואחרי זה טיוטות, וארזה ואני ישבנו והערנו וחשבנו ודיברנו, ובמובן הזה לראות גם באמת את את התוצר הסופי, זה גם בעצם לחוות מחדש את את התהליך שעבורי היה מרתק, לראות באמת כותבים וכותבות, הייתי אומר בעיקר כותבות וגם כותבים, מגיעים עם רעיונות פרועים וחדשים, ולפחות עבורי, בין היתר זה הדבר המקסים להיות באקדמיה, שזה באמת לא רק לראות את המחשבות שלנו, אלא לראות מחשבות חדשות ומחשבות צעירות שמגיעות מאנשים ונשים שהם כבר במקום אחר לחלוטין ומחיים אותנו במובן מסוים ואולי המשמעותי ביותר. ובאמת גם את עבודת המרכז, כמו שאבירם אמרה, אני הייתי הכי נלהב כשאבירם בעצם הקימה את המקום הזה דווקא בבת ים ודווקא עם השם באמת של עירוניות ים תיכונית, שאני חושב מדגיש באמת את העובדה שעירוניות היא לא אחת, היא לא רק תל אביב, היא לא רק ניו יורק, היא לא רק איזשהו מודל אחד שיש לנו, אלא יש הרבה מאוד עירוניות, יש הרבה מאוד מודלים, ובאמת אני חושב שהמיקום של המרכז פה, בין היתר, גם יכול להצמיח את הרעיונות החדשים האלה והפורים שמגיעים ושורים אותם גם בספר. ואני, אמנם קראתי להרצאה שלי, אני חושב משהו כמו עיר תאגיד או תאגיד בעיר וכולי, ואני אתייחס באמת לתמה המרכזית שהספר הזה, שאסופת המאמרים הזו עוסקת בהם, אבל אני מקווה שדרך התמה הזו של התאגיד ושל העיר, אני אנסה גם לגעת בהרבה מאוד, אולי או לפחות בחלק מהסוגיות העכשוויות, אני חושב שמעסיקות אותנו גם בישראל וגם בעולם, ושמבצבצות לפעמים בצורה מפורשת יותר, לפעמים בצורה מפורשת פחות, גם מדפי הספר ומהדחיפות המסוימת שהוא משדר. אז אני חושב באמת שקודם כל, אסופת המאמרים הבאמת מרתקת שיצאה,
מעלה את השאלה אולי, או לפחות אחת השאלות המעניינות והחשובות של התקופה, שהיא השאלה של ביזור הכוח השלטוני, או של בכלל ביזור כוח בימינו, והאופן שבו אנחנו יכולים לדמיין דרכים אחרות שבהן הכוח יחולק בחברה ובמציאות שלנו. והאופן שבו הספר הזה באמת מפגיש בין שני מושגים, אבל שהם לא רק מושגים, אלא הם גם דברים הרבה יותר משמעותיים ומציאותיים, שהם העיר והתאגיד, בעצם שמים, קודם כל שמה על השולחן, הייתי אומר, השאלה הזו, המושג של עיר תאגיד בעיר, או עיר תאגיד ותאגיד בעיר, באמת את שני התהליכים אולי המרכזיים ביותר, או לפחות משני התהליכים המרכזיים ביותר, שהאחד מהם הוא אורבניזציה או איור, והשני הוא קורפורטיזציה או תיאגוד. עכשיו, לכאורה התהליך של איור, אנחנו מבינים אותו כתהליך שקרה אולי בתחילתה של המודרנה, או במאות נניח ה-18 וה-19, כשבאמת המערב חווה את האיור, וזה נכון שבמובן מסוים המערב את מרבית האיור שלו כבר השיג, למרות שכמובן שאפשר עוד להתקדם. אבל אם מסתכלים באופן גלובלי, הרי שמרבית העולם חווה עכשיו את האיור המסיבי ביותר שהוא חווה. אנחנו מדברים על סין ועל הודו ועל אפריקה ועל מדינות בעולם המתפתח או בעולם, במדינות המתפתחות. ושמה, שוב, זה לא שהמערב בטל ב-60, אבל הוא בוודאי לא חלק מאוד משמעותי מהסטטיסטיקות האלה. ולכן באמת, אולי שוב, הסיסמה שרבים משתמשים בה, שהאנושות בפעם הראשונה ב-2015 עברה בעצם את רף ה-50%, שבו יותר מ-50% מתגוררים במקומות שאנחנו מכנים אותם ערים. ושוב, המקומות האלה הם מקומות מאוד מאוד מגוונים. בת ים היא עיר, וגם סאו פאולו היא עיר. קהיר על 20 המיליון התושבים שלה היא עיר, ופתח תקווה היא עיר. אני אגיד כמה דברים על העניין הזה, ולא אמרתי את זה כדי להגחיך חלילה את הערים הקטנות, אלא כדי בעצם כבר עכשיו לעשות איזושהי פרובלמטיזציה שאני חושב שאנחנו צריכים לחשוב עליה, של הדברים הרבים שמתקבצים תחת לכאורה מושג אחד פשוט כזה שהוא העיר. אבל אז קודם כל באמת התהליך האדיר הזה של אורבניזציה שאנחנו עוברים אותו, אבל לא פחות מזה הוא התהליך של קורפורטיזציה או תיאגוד, והוא גם כן שוב הרבה פעמים מקבל ביטוי ב, הייתי אומר, בוודאי בביקורת על שיח הנאו-ליברליזם, שאומר שאנחנו בעידן שבו התאגידים הופכים להיות יותר ויותר דומיננטיים, שולטים על יותר ויותר תחומי החיים שלנו, מקבלים יותר ויותר פעולות שאולי בעבר היו של הממשלה ושל גופים אחרים, ובמובן הזה שוב שאנחנו נמצאים תחת עידן שבו אולי אנחנו חוזרים למצב שבו באמת התאגידים שלטו וניהלו יותר מאשר הממשלות ויותר מאשר אולי החברה האזרחית. והספר הזה הוא נועז ומעניין בדיוק במובן שהוא שם את שני התהליכים האלה ביחד, של האיור ושל התיאגוד, בצוות אחד, ומנסה לשאול את השאלות מכל מיני פרספקטיבות, על מה קורה במפגש הזה בין שני התהליכים האלה. מה קורה במפגש שבו אנחנו מצד אחד רואים את הערים כגורם מאוד מאוד דומיננטי, אבל לא פחות מזה אנחנו רואים ואולי יותר, חלק מהמאמרים בוודאי חושבים שהבעיה יותר חמורה, היא של התיאגוד, כן, של הקורפורטיזציה, של השתלטות לא רק התאגידים המסחריים, אלא יותר מזה גם התאגידים כאיזשהו סמל, כאיזשהו מטאפורה, להשתלטות של היגיון כלכלי, היגיון השוק, שבו, כמו שגם אמר קודם ליעד, אנחנו עוסקים ברווח ולא ברווחה, ובאמת בהשתלטות לכאורה של ההיגיון הזה. עכשיו, הדבר שבאמת גם הספר עושה, אני לא אכנס כמובן למאמרים, הם רבים ומצוינים, ותסלחו לי שאני לא נכנס לנבחיהם, אבל באמת מדבר קודם כל על המפגשים שבהם אנחנו שואלים את השאלה על איך העיר מצליחה או כושלת בלעשות רגולציה על פעולות התאגידים, האם העיר מצליחה להתגונן, האם היא מצליחה להיות איזשהו כוח שמתנגד להיגיון התאגידי ולהיגיון הכלכלי. אבל אני חושב שלא פחות מזה, השאלה המעניינת ושעליה אני ארצה גם יותר לדבר, זה הצבא, אולי ה-juxtaposition, כן, של זה לצד זה, של התאגיד ושל העיר, ולא פחות מזה על ההבנה של העיר כתאגיד.
שוב, עכשיו, לחלק אולי מהאנשים פה בקהל, הדבר הזה יותר מובן מאליו, ואני קצת ארחיב עליו את הליבור באמת, כיוון שאני לא מניח את הידע, אבל עיר היא תאגיד. ועיר היא תאגיד בהרבה מאוד מובנים, במובנים משפטיים שאני, שוב, אני ארחיב עליהם את הדיבור, אבל הרעיון באמת שלכן המפגש של תאגיד ועיר, הוא לא רק של עיר כממשלה, והאם היא מצליחה או כושלת ברגולציה על התאגיד, האם היא מצליחה, שוב כאמור, להתנגד נניח לפעולות היותר דורסניות שלו, או לפעולות היותר כלכליות שלו, שמכוונות לקראת רווח או לא, האם היא באמת נכנעת להיגיון שלו באמצעות הפרטה של עוד ועוד שירותים, והעברה שלהם לספירה הפרטית. השאלות האלה הן מאוד מאוד מעניינות, ואני ארצה לדבר עליהן מעט, אבל במיוחד אני ארצה לשאול את השאלה, על מה אנחנו עושים עם הרעיון הזה שהעיר היא תאגיד. והשאלה הזו שוב היא עולה בחלק מהמאמרים, היא לפעמים משיקה, ההקדמה מעלה את הדיון הזה, חלק מהמאמרים לפעמים מערערים על זה, ואני ארצה לדבר יותר על הפוטנציאל הזה, ואת ההתעקשות שלי אולי על הפוטנציאל התאגידי של העיר, כלומר, לא רק לראות איך העיר יכולה להתנגד לתאגיד, לעשות לו רגולציה, להתנגד לרעיון נניח של הפרטה וכולי, אלא איך אנחנו יכולים בעצם לחשוב דרך המבנה היסודי הזה של העיר, ואיך אנחנו יכולים דרכו גם אולי להבין חלק יותר משמעותי מהבעיות שמולם אנחנו ניצבים היום, אבל גם אולי לחשוב על חלק מהפתרונות שיכולים לבוא דרך מחשבה אחרת על התאגיד. ולכן פחות משאני ארצה להציב את העיר נגד התאגיד, אני ארצה בעצם להציב את התאגיד מול התאגיד, ולשאול שאלה בעצם על איך אנחנו יכולים לחשוב על צורות שונות של תאגידים, על תאגידים מסוגים שונים, על פוטנציאלים שונים, שוב, גם פרוגרסיביים ואמנציפטוריים של התאגיד. עכשיו, שוב, במובן הזה, גם יש אולי איזשהו מובן מאליו, שבו תאגידים, זה לא רק IBM וגוגל ואותם תאגידים, נניח, או כימיקלים לישראל, ותאגידים שאולי לפעמים אנחנו שמים אותם בצד הרע של המפה, אלא כמובן שגם מסדרים דתיים הם תאגידים, גם NGOs, להזכירכם, הם תאגידים לא פחות מ-IBM. קבוצות חברתיות שונות, למשל קיבוצים או אגודות שיתופיות, גם הם תאגידים. וכמו שאני אומר, גם ערים הם תאגיד. ולכן, שוב, הדבר שאני אנסה לחשוב עליו, זה פחות האופוזיציה לכאורה שהעיר היא לא תאגיד אל מול תאגיד אחר, אלא איך אנחנו יכולים לחשוב על תאגידים מסוגים שונים בעידן שבו אנחנו נמצאים. והדבר שאני ארצה במיוחד אולי לנסות לדבר עליו פה ולחשוב איתכם עליו, כיוון שבין היתר גם המחשבות שלי על הדברים האלה הן קצת ראשוניות, ואני מרשה לעצמי להתנסות איתכם במחשבות האלה, שאחד מהדברים שמונעים אותנו היום למצות את הפוטנציאל התאגידי של העיר, ושוב, אני אסביר עוד מעט למה אני מתכוון בפוטנציאל התאגידי של העיר, אחד הדברים שמונעים מאיתנו מלמצות את הפוטנציאל התאגידי של העיר, זה החשש הגדול שלנו מהעיר כתאגיד. אנחנו פחות חוששים, אני רוצה לומר, וכשאני אומר אנחנו, אני מדבר באיזושהי צורה כללית, לא כלפי כל אחת ואחד מכן, אלא באיזשהו אופן קצת יותר כללי, בתיאוריה הפוליטית, והרבה פעמים גם באינטואיציות שונות שאנחנו יכולים לזהות בכל אחד ואחת מאיתנו ברגעים שונים, אנחנו בעצם חוששים במיוחד מתצורת הכוח העירונית, בעוד שלמרות שאנחנו אולי מבקרים את הכוח התאגידי ואומרים הוא נובע רק מכוונות רווח וכולי, אנחנו בעצם בהרבה מאוד רגעים מעדיפים לתת את הכוח, כמו שאמרתי, ולבזר את הכוח לתאגידים, על פני לבזר אותו ולתת אותו לערים. ולכן, שוב, הרבה פעמים מתוך החשש הזה שלנו מהכוח העירוני, מהכוח של הרשות המקומית, אנחנו באיזושהי ברירת מחדל, מעבירים את הכוח לגופים שהם גופים כלכליים, לאותם תאגידים שהם אך ורק
לכוונת רווח. ושוב, כדי שאני לא אשמע מסתורי לחלוטין, אני אסביר למה הכוונה. הכוונה היא כמובן ש... לא כמובן, הכוונה היא לכך שאנחנו ברגעים שונים בוחרים, למשל דרך המשפט, לשלול כוח מערים, כיוון שאנחנו חוששים שכוח עירוני הוא כוח שהוא מושחת, הוא כוח שהוא רואה רק את טובת התושבים שלו, הוא כוח שהוא מפלה, הוא כוח שהוא עושה כל מיני דברים, ואנחנו חוששים מהעברה הזאת של הכוח לרשויות המקומיות, ולעומת זאת לגופים שהם בעלי כוונת רווח ברורה, אנחנו לכאורה פחות חוששים, אנחנו בכל זאת נותנים להם את הכוח, ואני ארחיב על הדבר הזה, את הדבר בהמשך. עכשיו, אני רק רוצה להעיר כמה הערות לפני שאני ממשיך בהרצאה, והדבר הזה שוב הוא נוגע לאופן שבו אני חושב על הכוח העירוני, ואני רוצה לחזק שוב את הכוח התאגידי העירוני, שוב, את הכוח של העיר כתאגיד מסוג מיוחד. והדבר האחד הוא שאני לא מאמין בפרטים. אני לא מאמין באינדיבידואלים, ואני גם לא מאמין בחברה האזרחית כאשר היא לא מאוגדת בתאגידים. ואני אגיד עוד יותר מזה, ואני במיוחד רוצה לשים את הדגש גם על כך שאני לא שלא מאמין, כן? זה כמו מרק טוויין ששאלו אותו אם הוא מאמין בבפטיזם, והוא אמר, אם אני מאמין, בוודאי, אני ראיתי את זה. אז אני מאמין בחברה האזרחית במובן שהיא קיימת, אני מאמין בחברה, באינדיבידואלים, אני לא מאמין בהם כמי שיכולים באמת לתת בתצורת הכוח העכשווית שלנו את תגובות הנגד הנדרשות כנגד גורמים שהם באמת גורמי הכוח, הלא הם ממשלות מרכזיות, שעדיין לדעתי יש להם הרבה מאוד כוח, ותאגידים פרטיים ועוד תאגידים, למשל כנסיות, או כמו שאמרתי, מסדרים דתיים, שאנחנו רואים יותר ויותר את הכוח שלהם. ובמובן הזה, לכן גם הרבה מאוד מתצורות ההתנגדות שמנותחות בספר הזה בצורה באמת יפהפייה ומעוררת השראה, זה לא שאני חושב שאין להן מקום, אני חושב שכל תצורת התנגדות פרטית היא ראויה, מבורכת, והרבה פעמים היא ההתחלה של איזושהי פעולה פוליטית, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים לחשוב על שינוי כאמור של מבנה הכוח בחברה, אנחנו חייבים לחשוב על המוסדות שיכולים לארגן את זה, והמוסדות האלה, כמו שאני רואה אותם, הם תאגידים, ופה שוב הפוטנציאל של העיר כתאגיד כזה, שמסוגל להוות היום איזשהו גורם נגד. ולכן שוב, זה לא שאני לא בעד החברה האזרחית או בעד הפעולה הפרטית, אבל אני רוצה להבין איך אנחנו יכולים דרך המוסדות, דרך התאגידים הקיימים, ליצור בעצם מוקדי כוח של מוקדי, שהם מוקדים של התנגדות. ואני רוצה לומר עוד שוב שיכולים להיות הרבה מאוד גורמים או ארגונים וולונטריים, אבל שוב, זה לא שאני לא מאמין בהם, אני פשוט לא מאמין שהם יכולים להיות חזקים כמו אותם גורמים קופים. ולכן שוב, מה שהרבה פעמים מובן כנקודת החולשה של הערים, שהם לא באמת וולונטריות, ולכן אסור לתת להן כוח, כיוון שאנחנו מוכרחים להיות בתוכן, אני רוצה לומר, זו בדיוק הסיבה למה אנחנו רוצים לתת להן יותר כוח. אני אגיד על זה בהמשך. הערה נוספת קשורה לעידן שבו אנחנו נמצאים, והוא העידן שאני מכנה אותו, העידן הפופוליזם הסימבולי. ואני רוצה להגיד כמה מילים על הדבר הזה, ושוב זה בישראל ולא בישראל. מתחילות עכשיו להופיע עבודות על חזרתו של הפופוליזם. הייתי אומר שאחד מהחוקרים המובילים היום הוא יאן ורנר מולר, שבאמת כתב ספר ש... הייתי אומר, כמעט למזלו, הוא כתב אותו רגע לפני טראמפ וברקסיט, ובאמת הפך לכוכב בן רגע, הוא יושב בפרינסטון. והדבר השני, אבל שאני מוסיף, זה גם המונח סימבולי, ואני רוצה להגיד שוב, לא בהרחנות רבה מדי למה אני מתכוון, ולמה הדבר הזה קשור למחשבות שלי על העיר כצורת תיאגוד שאנחנו צריכים לברך עליה. מאוד בקצרה, מהו הפופוליזם? הפופוליזם, ושוב, בוודאי שיש על זה הרבה מאוד ויכוחים וחילוקי דעות בתוך האקדמיה, וכל אחד, אני חושב, ואחת צריכים להתחיל לחשוב בעצמם גם על מה המושג הזה אומר. אבל בגדול, הרעיון של פופוליזם הוא באמת איזושהי צורת משטר, או צורה של לפחות פוליטיקה,
פוליטיקה, גם אם היא לא תמיד הופכת להיות כבר צורת ממש משטר, שבה קודם כל יש איזושהי חלוקה מכינית, כן, אותה קאט שמאמינה בבני אור, בבני חושך, יש לנו חלוקה של העולם לטובים ולרעים בצורה מוחלטת, הטובים, ובעצם זה הטוב, הוא העם, והרעים זה לרוב האליטות, זה מה שקורה, אבל שוב, זה בתצורתו, הייתי אומר, הפוליטית הגבוהה. אנחנו יכולים לחשוב גם על תנועות של identity politics, של פוליטיקה של זהויות, שגם הן רואות את העולם בצורה מאוד פופוליסטית, במובן הזה באמת של חלוקה לבני אור ולבני חושך, כן, גזעים שונים, דתות שונות, מגדרים שונים וכולי. עכשיו, מה שמיוחד שוב בפופוליזם, זה שלשליט יש את הגישה הישירה לעם, ובמובן הזה זה לא רק שהאליטות, במובן נניח האליטות התרבותיות או הכלכליות, הן האויב ובני החושך, אלא כל הגורמים המתווכים. הגורמים המתווכים לכן יכולים להיות גם הרבה פעמים פרלמנט, שהוא לכאורה מייצג את העם, אבל השליט יודע טוב יותר את רחשי ליבו של העם, הוא יודע טוב יותר מה העם באמת רוצה, בניגוד לנציגים המושחתים שלו וכן הלאה וכן הלאה, ולכן יש הרבה פעמים גם דקרדיטציה של הדמוקרטיה בעצם הייצוגית, ובמובן הזה הפופוליזם גם כמובן נבנה על המשברים העמוקים בדמוקרטיה הייצוגית, הייתי אומר האמיתיים. ובמובן הזה גם יש, הייתי אומר, מורליזציה של הפוליטיקה, כלומר הפוליטיקה מציאותית מובנת כמושחתת, כיוון שהיא לא באמת עומדת בסטנדרטים המוסריים הגבוהים, שהם או הרבה פעמים הדתיים, או של איזשהו ערך מוסרי אחר, שוב שכמובן העם הוא זה שמייצג אותו, או העם יודע אותו, והשליט הוא זה שיודע את הטוב הזה, את האמת הזו וכולי. הרעיון של סימבוליזם שאני מוסיף לזה, זה שיש גם איזשהו ניסיון מצד, שוב, הגורמים שמקדמים את אותו פופוליזם, לקרוא כל אירוע במציאות כבסך הכל מניפסטציה של אותו מתח בסיסי ויסודי בין בני אור לבני חושך. ולכן, הוויכוח נניח, טוב, כמובן שלקחת את הכותל זה אולי מקרה קל, אבל הוויכוח על הכותל הוא לא ויכוח, ויש לנו כמה וכמה ויכוחים על הכותל, נכון? יש לנו את הרפורמים, ויש לנו את הפלסטינים, ויש לנו את כל הדברים האלה. זה לא רק איזושהי שאלה, נניח, על גלי מתחות, או על איזשהו סידור ביטחון, או על תפילה של כך וכך, אלא זהו המלחמת בני האור בבני החושך, וכל סוגיה קטנה במציאות, ואנחנו יכולים שוב לחשוב על זה בהרבה מאוד הקשרים, בקשר של רפורמה בחוקי האימוץ, בקשר של רפורמה בשוויון במזונות, בכל מיני דברים כאלה, ברפורמה כמובן בבתי המשפט. כל דבר כזה הוא מובן מיד לא כאירוע קונקרטי, אלא כאירוע שהוא מסמל את המאבק הגדול. עכשיו, הסימבוליזציה של סוגיות קונקרטיות היא כמובן, הייתי אומר, הרבה פעמים אמיתית, במובן שהן באמת מסמלות את הוויכוח. זה לא, אנחנו לא מתווכחים פה על משהו קטן, רוצים לומר, אנחנו באמת בעצם מתווכחים על השאלה ריבונות כן או לא, או העם היהודי כן או לא, או הנשים מול הגברים וכולי. אבל מה שעוד עושה הסימבוליזציה הזו, היא כמעט הייתי אומר, מונעת את היכולת להתפשר בסוגיות קונקרטיות, כיוון שאם בעצם אנחנו עוסקים פה בשאלה הגדולה, בין פלסטינים ליהודים, או בין נשים לגברים, או בין הומואים לסטרייטים וכולי וכולי וכולי, איך אפשר בכלל לפשר את המתחים הגדולים האלה, והמתח הגדול כמובן משתלט על הסוגיה. עכשיו, הדבר שקורה בפופוליזם הסימבולי, דרך הדברים שתיארתי אותם, זה בין היתר גם לפחות פירוק עמוק של הפרדת הרשויות, כמו שאנחנו מבינים אותה, כלומר, של חלוקת הכוח, שוב, חזרה לתמה של חלוקת הכוח, כמו שאנחנו מבינים אותה, במובן של מניעת הצטברות כוח אצל שליט יחיד, דרך כל מיני מוסדות שהם מוסדות מתווכים, או מוסדות שהם מייצגים, או מוסדות שפועלים לפי הגיונות פעולה אחרים,
ואיזשהו ניסיון, שוב כאמור, בוודאי להכפיף את הכל להיגיון אחד, היגיון בני האור בבני החושך, כל סוגיה קונקרטית, כל מוסד, כולם צריכים כמובן להיות מוכוונים לעבר אותו רצון העם, שאין לו שום דרך לארטיקולציה אמיתית, כיוון שכל הגורמים המייצגים הם כאמור מושחתים, בני חושך וכולי, אלא דרך השליט. עכשיו, במובן הזה, שוב, הפוטנציאל שאני רואה בתאגיד, בעיר כתאגיד בהקשר הזה, הוא בדיוק יכולת, או לפחות הפוטנציאל שאני הייתי רוצה באופן אופטימי לראות בעיר, זה בגלל, ופה שוב אני חוזר לתמה של למה אני בכלל מתעקש לקרוא לעיר תאגיד, כיוון שהעיר היא לא המדינה. עכשיו, זה דבר שלנו בישראל מאוד מאוד קשה להבין אותו. אבירם, את רוצה להגיד לי מתישהו שאני צריך להפסיק, או שאני צריך להתחיל להתכנס? לא, בסדר. אם אתם מתעייפים, אז תתחילו לסמן לי. בסדר. ופה זה מושג, או לפחות רעיון שלנו בישראל, מאוד מאוד קשה להשלים איתו, כיוון שאנחנו כל כך רגילים לחשוב על העיר שלנו, על תל אביב או בת ים, או אפילו על ערה וערערה, או מועצה מקומית כזו או אחרת, או מועצה אזורית חוף אשקלון, אנחנו חושבים עליהם כמדינה. עכשיו, מה זה אומר שאנחנו חושבים עליהם כמדינה? שאנחנו בעצם מבינים אותם כאיזשהו עוד זרוע שלטונית, שמגשימה עבור הממשלה, נניח, את הפונקציות השלטוניות שלה, את החינוך ואת הרווחה ואת התכנון והבנייה ואת כל הדברים האלה, ובמובן הזה התפיסה, מה שאני מכנה התפיסה הבירוקרטית או התפיסה באמת של הרשות המקומית כאיזושהי זרוע ביצועית, כפיצול אדמיניסטרטיבי של המדינה, וזה נכון שאתם קוראים לזה עכשיו תאגיד, אולי לא שמתם לב בפקודת העיריות, יכול להיות שפשוט שכחו, לא מחקו את הסעיף הזה שאומר שעירייה היא תאגיד, אבל היא בעצם כמו משרד הפנים, כמו איזושהי זרוע נוספת, פיצול אדמיניסטרטיבי של המדינה, ולכן ההתנגדות, הייתי אומר, העמוקה שלנו למושג של העיר כתאגיד, או מחשבה שזה בסך הכל מושג משפטי פורמלי. אבל שמאחוריו אין שום דבר, ולא צריך שיהיה שום דבר, כמו שאמרתי, גם לא צריך גם שיהיה שום דבר, כיוון שאנחנו מפחדים, תכף אני אסביר למה, דווקא מתצורת הכוח הזו, מהכוח העירוני או מהכוח המקומי. אל מול התפיסה הזו, שוב, של העיר או של השלטון המקומי, ועכשיו אני מתחיל להגיד, אני לא מדבר רק על ערים, וגם הספר הזה לא מדבר רק על ערים, הוא מדבר בעצם על כל צורות ההתיישבות כמעט האנושיות, וגם הקטנות, וגם הכפרים, וגם ערי הביניים, וגם הערים הזהרוריות, וגם וגם. אל מול התפיסה הזו של, של העיר או של השלטון המקומי כזרוע של הממשלה, יש את התפיסה המתחרה שמבינה את העיר כמו IBM, אני בכוונה לרגע מקצין את הדבר הזה. כלומר, כגוף שלא ולמדינה, בכוונה אני עכשיו אומר בצורה קיצונית, אין דבר וחצי דבר, לכל היותר, אולי פה ושם, הוא מבצע עבור הממשלה או עבור המדינה כל מיני דברים, אבל כמו שכל מיני תאגידים יכולים פה ושם להיות זכיינים של המדינה ולעשות למדינה כל מיני דברים, אנחנו קוראים לזה הפרטה, אז גם העיר בתצורה התאגידית הקיצונית שלה היא כזה דבר. כלומר, היא תאגיד וולונטרי של אנשים שמחליטים להתכנס ביחד ולעשות כל מיני דברים, ויכול להיות שפה ושם הם מחליטים לעשות עבור המדינה דברים, ויכול להיות שהם מחליטים שהם לא רוצים לעשות עבור המדינה את הדברים האלה. עכשיו, זה שתי תפיסות שונות בתכלית השוני, אחת מהשנייה, התפיסה שרואה בעיר ובשלטון המקומי, שוב, את אותה זרוע ביצועית, פיצול אדמיניסטרטיבי, משהו של נוחיות, במקום שכולם נצטרך לרשום את הילדים שלנו בירושלים, משרד החינוך פרתח סניף בבת ים. לעומת התפיסה הבאה, הרשות המקומית היא תאגיד, והוא יעשה מה שהוא רוצה, בהתאם לרצון של בעלי המניות שלו, אני בכוונה אומר בעלי המניות, לא להזדעזע, למרות שזו תפיסה נורא כאילו תאגידית, ומה אני רוצה פה למסחר את העיר, בעלי המניות שהם אני ואתם, אנחנו יכולים לקרוא לנו גם אזרחים, או תושבים, ואנחנו מחליטים ביחד מה אנחנו רוצים שהעיר שלנו תעשה ומה היא לא תעשה. עכשיו, לפחות באופן היסטורי, התפיסה שהקימה את הערים, היא לא התפיסה האינטואיטיבית לנו היום,
אלא התפיסה התאגידית. ערים באירופה, כשהן מתחילות בכלל להתגבש כישויות משפטיות, הן תאגידים. הן תאגידים שהמלך או הפרלמנט, תלוי באיזה תקופה אנחנו בדיוק נמצאים, נותן להן תעודת התאגדות, צ'רטר, כמו שהוא נותן לחברת הודו המזרחית. אותו דבר, אותו דבר. לא בערך ולא כמעט ולא אבל אלה רצו להרוויח ואלה לא. אין דבר כזה. יש הבדל בתאגיד, כלומר בצ'רטר, כיוון שכל תאגיד בעצם קיבל צ'רטר מעט שונה הרבה פעמים, לפי מה שהוא רצה לעשות. אז המלך, ולפי הכוח שהיה לו אל מול המלך, ולפי כיפופי הידיים שהיה בין הפרלמנט לבין האצולה לבין הגילדות העירוניות, ולפי הדברים האלה בעצם נקבע היקף הסמכויות והחובות והיכולות של התאגיד העירוני. ואיך הגענו היום לאיפה שהגענו? סיפור ארוך, אני לא מתכונן לספר אותו, אבל אם הפרויקט של הקמת מדינות הלאום, בעצם מה שקורה, וכמובן בכלל היציאה מימי הביניים לעבר התצורה המודרנית שאותה אנחנו מכירים היום, הערים הופכות, אגב, בחלק מהמקומות הן הופכות בשלב מאוד מאוחר, כלומר הרבה אחרי בעצם נלקחים מהם גם מסמכי ההתאגדות המקוריים שלהם, והן הופכות להיות פתאום מוכפפות נניח לאיזושהי פקודת עיריות כללית, שהיא בעצם סוג של מסמך התאגדות אבל קולקטיבי. אוקיי, מה זה פקודת עיריות? זה בעצם מסמך ההתאגדות הקולקטיבי שעכשיו אומר, כל מי שעירייה רוצה להתאגד, הנה הסמכויות הכלליות שלה והנה התנאים שהיא צריכה לעמוד בהם. זה סוג של מסמך התאגדות קולקטיבי. ולכן העובדה שבפקודת העיריות שלנו ובכל, כמעט לפחות מה שאני מכיר ואני מכיר לא רע, במדינות המערביות, פקודות עיריות שונות, הן כולן מכירות בערים כתאגידים. ולכן זה לא טעות, זה לא טעונה, זה לא פורמליזם משפטי, אלא זה ביטוי לאופן העמוק של הזהות התאגידית של העיר. עכשיו, למה זה כל כך חשוב הזהות התאגידית של העיר? ושוב, אני מנגיד פה את התאגיד אל מול ממשלה, כיוון שעכשיו אנחנו מגיעים לנושא של זכויות או הגנה על התאגיד מפני התערבות ממשלתית. מה בעצם היא צורת התאגיד? צורת התאגיד, שוב, גם אם אנחנו הולכים נניח לתאגודים, כן, שהמלכים בעצם נותנים לכל מיני תאגידים, זה הגנה או מתן של אוטונומיה לפעול כנגד בדרך כלל. שוב, גם זה יכול להיות המלך, זה יכול להיות נגד כל מיני גורמים אחרים, זה יכול להיות כנגד הפרלמנט, זה יכול להיות נגד כל מיני. תלוי מה כתוב במסמכי ההתאגדות. ופה גם הבדל גדול בין המדינות השונות בעולם, האם למשל יש הגנה חוקתית לתאגיד העירוני, ואז גם הפרלמנט לא יכול לפגוע לו בזכויות, או האם ההגנה היא רק בחקיקה, ואז דווקא הפרלמנט יכול פתאום לשנות את החקיקה. אבל כך או כך, ההגנה התאגידית, נכון, מה למשל היא נותנת? היא נותנת לתאגיד זכויות. זכויות כנגד מי? שוב, כנגד הממשלה. איפה זה יכול להיות? זה יכול להיות למשל זכויות קניין. אוקיי, יכול להיות שאנחנו אוהבים קניין או לא אוהבים קניין, אנחנו חושבים שיש הגנה חזקה מדי לקניין או לא, אבל לתאגידים יש זכויות קניין, ולממשלה אין זכויות קניין. אוקיי? לממשלה אין זכויות קניין. ולכן, ככל שאנחנו רואים את התאגיד העירוני, יותר כתאגיד, הוא עם יותר זכויות, קניין היא דוגמה אחת, וככל שאנחנו רואים יותר כממשלה, אז אנחנו רואים, לממשלה אין קניין. יש לה למשל, אולי בעלות, אבל זה לא אותו סוג של בעלות קניינית, בוודאי שלא באופן קונספטואלי, כי למשל יכולות להיות לה ריבונות, אבל הקניין של הממשלה הוא הרבה פעמים גם שונה. זה לגבי קניין, שוב, דברים מורכבים, אפשר לומר שעם השנים בעצם גם לממשלה מתחיל להתפתח זכויות קניין, אבל זה בוודאי התפתחות מאוחרת. אבל עוד דברים זה למשל זכויות של חופש ביטוי. לממשלה אנחנו לא חושבים שיש זכות ביטוי, נכון? היא פשוט מתבטאת. להפך, מה שיש זכויות ביטוי של פרטים כנגד הממשלה, שמשתיקה וכו', לתאגידים יש זכויות ביטוי. תאגידים, נכון? לא סתם, ועם השנים, במיוחד במאה ה-20, הזכויות הפרטיות של התאגידים הולכות ומתרחבות, ומעניקות לתאגידים האלה הרבה מאוד זכויות שנותנות להם יכולת, למשל, ביטוי גם בספירה, גם בזירה הפוליטית. למשל, תרומות של תאגידים לגורמים פוליטיים. נכון? עכשיו אנחנו נאמר, האם, למשל, עיריית תל אביב יכולה להחליט שהיא תורמת כספים למועמד פוליטי אחר? מסוים כזה או אחר, אנחנו נגיד, שומו שמיים, מה פתאום? חס וחלילה.
כיוון שאנחנו מבינים אותה כממשלה, ואומרים לממשלה אסור להתערב בפוליטיקה וכולי וכולי, אבל בוודאי שאנחנו אומרים, הגופים הפרטיים יכולים לעשות את הדבר הזה. אני קצת אנסה לקצר ורק לומר את הדבר הבא. הרעיון לכן שהערים שלנו הן לא תאגידים אלא ממשלה, לפחות כאשר אנחנו משווים אותם לתאגידים, מעמידה את הערים בנקודת חיסרון או בעמדת נחיתות משמעותית אל מול שלל ההגנות שתאגידים פרטיים זכאים להם. אין להם זכויות כמו שאמרתי, או שיש להם זכויות מוגבלות ביותר. אין להם חופש פעולה בהרבה מאוד תחומים. למשל, שוב, אם אנחנו מסתכלים על פקודת העיריות שלנו, אבל הדבר הזה מקובל בהרבה מאוד מדינות, כאשר ערים רוצות לקחת הלוואות, הן מוגבלות. דבר שאולי היינו מתים שיהיה גם קצת על התאגידים שלנו, שאנחנו יודעים ככה נכנסים להלוואות נפלאות. כאשר הן רוצות לחתום על עסקאות נדלן, ובכלל, האופן שבו הסמכויות של הערים מפורשות, ושוב, בישראל ובעוד הרבה מאוד מקומות, הן מאוד מאוד בצמצום. הדוקטרינות שבתי המשפט מפתחים, הן דוקטרינות, שוב, למשפטנים בינינו, של אולטרה וירס, כן, חריגה מסמכות מאוד מאוד קפדנית. בית המשפט אומר, נקרא בדקנות את הפקודת העיריות ונראה בדיוק למה היא מוסמכת או לא. לעומת זאת, מה עושים בתי המשפט לגבי תאגידים פרטיים? למעשה, הופכים לאות מתה לחלוטין את דוקטרינת האולטרה וירס. מה היא דוקטרינת האולטרה וירס? שוב, שצריך לגשת למסמכי ההתאגדות של התאגיד ולראות האם כש-IBM התאגד, הוא גם הוסמך למשל לתרום תרומות פוליטיות. עכשיו, רוב הסיכויים שהוא לא הוסמך לתרום תרומה פוליטית, אבל מה כתוב כנראה במסמכי ההתאגדות? וכמו כן מותר לו לעשות את כל מה שיעשה ויפעל לטובת השאת רווחיו של התאגיד. ואתם שאומר, אם הוא חושב שזה משיא את רווחיו לתרום תרומה פוליטית, או לעשות איזשהו קמפיין, או אולי לעשות קמפיין מפלה, או אולי לא להסכים לפרסם איזשהו פרסום כזה וכזה בגלל לחץ של קבוצה, כל הדברים האלה מותרים לתאגידים לאור הפרשנות המרחיבה של הסמכויות שלהם. אז שוב, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שככל שהעיר מובנת יותר כממשלה, היא בעצם נהיית באיזושהי עמדת נחיתות לעומת התאגידים הפרטיים. מצד שני, הערים נדפקות פעמיים, כיוון שהן גם ממשלה מסוג נחות. באיזה מובן הממשלה מסוג נחות? אני רק, שוב, כמה דוגמאות. הן לא יכולות להגדיר לעצמן את הסמכויות שלהן. מי שמגדיר להן את הסמכויות זה הכנסת. התקציבים שלהן הם מוגבלים, הן לרוב מאוד מוגבלות ביכולת שלהן לגייס מיסים ודברים שכאלה. הן לא יכולות להדפיס כסף, כמובן. הן לא יכולות לגבש מדיניות מוניטרית. הן לא יכולות לשלוט, כמובן, בהרבה מאוד דברים שנמצאים תחת הפררוגטיבה של המדינה. ובמובן הזה הן הרבה פעמים מקבלות את מה שיש, הן מקבלות את המאגרים, מקבלות את הגלובליזציה, הן מקבלות את התאגידים הרב-לאומיים שנכנסים, וכן הלאה וכן הלאה. ולכן אנחנו רואים שוב את המעמד של העיר כמעמד כפול, שאומנם מצד אחד ממשלה, אי אפשר להכחיש את העובדה, להבדיל מהעמדה הקיצונית שהצגתי אותה, כמובן שאי אפשר להתעלם מהמעמד הייחודי של התאגיד העירוני, כי באמת לא רק באופן וולונטרי לוקח על עצמו את סמכויות החינוך והרווחה וכולי, אלא באמת ככבר עבר אינטגרציה מאוד מהותית לתוך המדינה, אבל הוא לא באמת מדינה כמו שאנחנו מבינים את מרבית גופי המדינה, אבל מצד שני, כמו שאמרנו, הוא גם לא באמת תאגיד. ובמובן הזה, מה שאנחנו רואים לכן זה את הצוות שבתוכה נמצאת העיר, ושבתוכה אנחנו צריכים להבין הרבה מאוד מהדינמיקות, שוב, שגם המאמרים בספר הזה מתארים, כבאמת כבר המפגש עכשיו של העיר אל מול התאגיד הרבה פעמים. עכשיו, אני לא אומר כמובן שבהרבה מאוד סיטואציות להערים אין מה לעשות. הצגתי תמונה שהיא לכאורה מאוד קיצונית במובן של באמת החולשה של הערים, וצריך להבין שזו לא רק חולשה. להערים יש גם הרבה מאוד מקורות עוצמה, ובמובן הזה, שוב, בתוך המסגרת הזו שתיארתי אותה, אנחנו רואים גם ערים, ובמיוחד ערים שיש להם יכולת כלכלית, ושהאוכלוסייה שלהן היא אוכלוסייה חזקה פוליטית ומקושרת וכן הלאה, שבתוך הצוות הזה לא רק שורדות, אלא משגשגות, והייתי אומר, פועלות בצורה מאוד מרשימה, כמובן, גם הייתי אומר, מגייסות כספים, הרבה פעמים בצורה יצירתית במרכאות כפולות,
שעומדת על גבול האי-חוקיות בהרבה מאוד הקשרים, כן, עמלות והטלים, סליחה, כן, כל מיני אגרות והטלים, ומס בססון ומס מרצון, כן, וכל מיני דברים שבתי המשפט כל פעם צריכים לשים להם איזשהו סוף. אבל בתוך ה... ולכן באמת בתוך הצוות הזה שתיארתי אותו, אנחנו רואים בכל זאת הרבה מאוד ערים משגשגות, מצליחות, במיוחד אותן ערים, ופה באמת אני רוצה לומר, אותן ערים שבעצם דה פקטו פועלות כתאגידים. כלומר, אותן ערים שבאמת מגשימות, הייתי אומר, את הפוטנציאל התאגידי שלהם, ועכשיו אני אגיד כמה מילים על, על למה אנחנו מפחדים, ואולי איך אנחנו יכולים גם להתגבר על הפחד הזה מהפוטנציאל התאגידי, אבל אותן ערים שמגשות ומנצלות את הפוטנציאל התאגידי, ואני לא מתכוון פה פועלות לכוונת רווח, אלא את הפוטנציאל התאגידי, שוב, במובן באמת של ההבנה שלהן, כגופים שהם ביטוי לאיזושהי התארגנות אנושית שהיא לא ממשלתית, כלומר, לא אותו שלטון מרכזי, אין אלה ערים שלפחות יכולות ומצליחות לשגשג. אבל אני רוצה לומר באמת כמה מילים לא מאוד ארוכות, לגבי אולי למה אנחנו כל כך מפחדים בכל זאת מהכוח התאגידי העירוני. אני חושב שאחד מהדברים באמת שקורים, זה לא בשנתיים האחרונות, אלא בעשורים היותר, ואולי אפילו נניח במאה ומשהו שנה, זה שהפלורליזם האנושי, או אולי חילוקי הדעות בתוך החברה האנושית, גורמים לכך שיותר ויותר שליטה המחשבה, שאולי הדבר היחיד שסביבו אנשים יכולים להתאגד, הוא רווח כלכלי. כלומר, שאנחנו יכולים לא להסכים על כלום, אבל אנחנו יכולים להתאגד למשל בסוני, כן, שכל אחד מאיתנו ישים איזשהו שקל ונקים איזושהי חברה, כיוון שהמטרה היחידה שלנו היא רווח, ועל הדבר הזה אנחנו יכולים כולנו להסכים שאנחנו שמים 100 ואנחנו עוד שנה רוצים שלכולנו יהיה שם 120, ואנחנו יכולים להסכים על הדבר הזה. אבל שהתצורות האחרות של התאגידים, זה לא שהן לא אפשריות, אבל שהן חשודות, ושאנחנו מטילים ספק ביכולת שלנו להתאגד ולהגיע לאיזושהי הסכמה מתמשכת, יציבה, שלא רק, שוב, כאמור, מיד מדכאת חלק מאיתנו כמיעוט כזה או כמיעוט אחר, ושהמקום היחיד שבו אנחנו מוכנים באיזשהו מובן לסבול, כן, את ההכרח הזה, הוא בשלטון המרכזי. ובשלטון המרכזי, כמובן שגם שם, את הבעיה הזו שציינתי, אנחנו הרי לא פתרנו את זה שם, הבעיה שם קיימת, כמובן שגם שם מתעמתים בצורה מאוד מאוד משמעותית עם החשש הזה, ולכן, שוב, יש לנו כמובן את בתי המשפט, את, כמו שאמרתי, את הפרדת הרשויות, את הרעיון שיהיו לנו רשויות שמגינות על מיעוטים, את הרעיון שיש לנו גבול על כוחו של הרוב, גם באמצעות, שוב, איזושהי חוקה או איזשהו בית משפט שהוא לא רובני, וגם באמצעות הבירוקרטיה, ששוב, על הרצון הפופולרי שמה את המומחיות ומנסה בעצם לעשות דפוליטיזציה, שוב, במובן של להוציא בעצם את אותם חילוקי דעות, את אותם חוסר הסכמות, ולומר, יש לנו עכשיו הסכמה של הרופאים על הדבר הזה, יש לנו הסכמה של המהנדסים על הדבר הזה, יש לנו הסכמה של הכלכלנים על הדבר הזה, ובמובן הזה בעצם לנסות למצמצם ולמזער את אי ההסכמות, אבל את מה שאנחנו מוכנים עוד איכשהו לתת לשלטון המרכזי, בשלטון המקומי יש לנו רתיעה גבוהה, וכמו שאני אבל רוצה לומר, לא מוצדקת. באיזה מובן היא רתיעה עוד יותר משמעותית? קודם כל, במובן שהרשות המקומית מובנת כמיופית, וכצרת רואים, כן, אותה מיופיה, היא רק רואה את גבולות הרשות המקומית שלה, היא לא רואה מעבר לצום דבר, כלומר, היא מחריפה את הבעיה של בעצם איזשהו סוג של אגואיזם ופעולה אך ורק לטובת העצמי, ובמובן הזה שוב השלטון המקומי מובן כמחריף ומעצים את אותן בעיות של כל התאגדות שאנחנו בעצם מבססים, אבל כאמור רק מחריפה אותה כיוון שהיא מאפשרת לאנשים להתאגד בתוך לכאורה הגומחה או הנישה הקטנה שלהם.
הדבר אולי הבא, והדבר הזה הוא קשור מאוד, זה באמת שהרשות המקומית היא מקום שבו לכן מיעוטים הם במיוחד מופקרים. מופקרים במובן שהם נתונים לאיזושהי עריצות מקומית, שנשים אולי מופלות יותר, זה טיעון מאוד מוכר בפמיניזם, כן, שהרבה פעמים כן, שלטונות כאילו קהילתיים או משהו מהסוג הזה הם רעים לנשים, רעים למיעוטים. שוב, בהקשר נניח של ארצות הברית, הדבר הזה בהקשר של המדינות, כן, המדינות מול הפדרציה, מובנות כפועלות לרעת שחורים, African Americans, ובאמת החשדנות הזו כלפי הכוח המקומי גורמת לנו, כמו שאני אומר, באופן כמעט, הייתי אומר ממילאי, להעביר את הכוח לגורמים אחרים. כיוון, וזה שוב, זה לא אולי הכרחי, אבל הייתי אומר של ממשלות מרכזיות, הפוטנציאל שלהן אומנם להשגה של שוויון וחלוקה של ההון, כן, redistribution וכולי, היא לא ניתנת לביטול וצריך כמובן להעריך אותה. אבל כמו שאנחנו יודעים, ממשלות מרכזיות גם כן הוכיחו את עצמן כפושטות רגל, או לפחות כלא שוויוניות, לא מחלקות את הרכוש בצורה שוויונית, שלא לומר מחלקות את הרכוש בצורה מאוד לא שוויונית. ועוד ועוד, הייתי אומר, בעיות מאוד קשות שקורות בשלטון המרכזי, ומה שקורה בעשורים האחרונים שאנחנו רואים, שהכוח, שוב, מועבר מהשלטון המרכזי לתאגידים, כיוון שהם מובנים בהרבה מאוד תיאוריות, בין היתר בתיאוריה הנאו-ליברלית, אבל הייתי אומר שגם באופן רחב יותר, רק מקפיטליסטים קיצוניים, שאומרים, כן, הממשלה באמת מושחתת, היא לא שוויונית, היא לא מחלקת, היא לא עושה את כל המטרות שלה, לפחות אנחנו נעביר את זה לתאגידים וכו'. ומה שאני מנסה לשכנע, זה שאנחנו צריכים לחשוב על תאגיד אחר, הלא הוא התאגיד העירוני, כאתר שאליו אנחנו נוכל להעביר גם כן חלקים נרחבים מהכוח השלטוני המרכזי, כדי באמת להתנגד שוב גם, הייתי אומר, לשליטה של התאגידים, שאנחנו רואים אותה, לשליטה של התאגידים הכלכליים, אבל גם, כמו שאמרתי, לכוח הרודני, הפוטנציאלי, ויש שאומרו האקטואלי, של השלטון המרכזי. ועכשיו באמת רק כמה מילים קצרות לגבי איך אנחנו יכולים אז לדמיין, או איך אנחנו יכולים לחשוב על הכוח העירוני, או על הכוח של השלטון המקומי בהקשר הזה. ואני רוצה לומר שקודם כל צריך לחשוב על זה באמת, לפחות אני רוצה לחשוב על זה בצורה משפטית. כלומר, לחשוב באמת על רפורמות משפטיות, שבהם מה שאנחנו ננסה לעשות, זה בצורה ברורה הרבה יותר להעביר כוחות לשלטון המקומי. עכשיו, זה לא יהיה נטול סכנות. אני מקווה שלא לא חשבתם מהתיאור שלי שאני חושב שמצאתי פה את הסילבר בולט או איזשהו פתרון קסמים שבו עכשיו נעביר את הכוח לשלטון המקומי והכל יהיה פשוט נפלא ונהדר. לא, בוודאי שיש סכנות. הסכנות הן בין היתר כמו שאמרנו. בוודאי שיש סכנה של דיכוי מיעוטים, רק שאני חושב שיש אותה גם בשלטון המרכזי. אני חושב שיש סכנה למיופיה ולאגואיזם לוקלי, אבל שוב, כאשר הדבר הזה נעשה בשלטון המרכזי, הוא עוד יותר נורא, כיוון שהוא גם תוקף את כל המקומות. יש בוודאי סכנה של בעיה של קואורדינציה ואי תאום בין רשויות מקומיות, שלהרבה מאוד פרויקטים יכול להיות מאוד מאוד קטלני ומזיק. ולכן, שוב, אפשר למנות פה עוד הרבה מאוד סכנות שנובעות מהעצמה של השלטון המקומי. אבל אני רוצה רק לומר, שוב, שאנחנו לא בוחרים פה את העולם האידיאלי, אלא איזשהו, לפחות בהבנה שלי, איזשהו מנגנון שבו אנחנו מקימים מוקד כוח שיכול להוות בצורה אפקטיבית מוקד של התנגדות לכוחות שאותם אני רואה כהכוחות הבאמת מאיימים היום, שהם הכוחות באמת התאגידיים לרווחים בלבד, ושל ממשלות מרכזיות שהן, יש שיאמרו תמיד היו, ויש שיאמרו יותר ויותר, הם, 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 הם פונות לפן היותר טוטליטרי או היותר אוטוריטרי שלהם. ובמובן הזה, אם אנחנו נחשוב באמת שוב ונשקם את התפיסה
של העיר כתאגיד, אבל כתאגיד ששוב, לא צריך רק לפחד ממנו, אפשר גם קצת לפחד, כמו כל תאגיד, זה לא רע, וכמו כל מקור של כוח, לא רק קצת לפחד, אבל שצריך גם לראות את הפוטנציאל שלו, וצריך להבין אותו שוב כמשהו שהוא בצורתו מאפשר, בצורה, הייתי אומר, שאינה פופוליסטית ואינה סימבולית, את הדמוקרטיה שאני חושב שאנחנו כמהים אליה ושמקבלת איזשהו ביטוי פרוורטי בפופוליזם. כיוון שהיכולת באמת להשתתפות בשלטון המקומי היא הרבה יותר מוצחת. המנגנונים שבאמצעותם הרבה פעמים הציבור ברשויות המקומיות, כמובן יש הבדל בין עיר של כמה מיליונים לבין כפר קטן, אבל באלה גם כאלה יש יתרונות לקוטן, במובן של באמת יכולת של השפעה פחות מתווכת, השפעה, שוב, שהיא אבל לא ניגשת לפופוליזם במובן שראש העיר יודע באיזה מובן מיסטי את רצון התושבים שלו, אלא לא מוותרת על מנגנוני התיווך, אבל הם באמת בצורה אותנטית יותר, בצורה אמיתית יותר, יכולים, נגישים יותר לשכבות גדולות יותר, נגישים יותר לציבורים שהרבה פעמים מהפוליטיקה הלאומית מודרים. שוב, היא גם הרבה פעמים מאפשרת באמת את הפיתוח של אליטות מקומיות שמודרות באופן קונסיסטנטי, ואני חושב שאנחנו רק צריכים להסתכל באמת על ראשי הערים שעשורים לפני שהמהפכה המזרחית מגיעה לפוליטיקה הלאומית שלנו. אנחנו רואים את המהפכה המזרחית מתחילה לקרות כבר ברשויות המקומיות, ובמובן הזה גם הרבה פעמים מבשרת ומאפשרת את המהפכות ברמה הלאומית. וגם במובן באמת של התארגנויות, הייתי אומר שהם, מה שאמרתי מקודם שאני לא מאמין בו, אבל לא שאני באמת לא מאמין, כן, של, אבל התארגנויות שהן יותר וולונטריות, יותר אינדיבידואליות, יותר של החברה האזרחית בצורה לא ממוסדת, יכולות לעבור איזשהו מיסוד והכרה הרבה יותר מיידיים והרבה יותר מהירים בשלטון המקומי. אבל שוב, במובן הזה אנחנו צריכים באמת להפסיק קצת לפחד מהכוח המקומי, ולהבין שהעיר כתאגיד זה דבר שאנחנו צריכים לברך עליו. השאלה הראשונה שהיא הכי צפויה תהיה לך. כן. איך אתה פותר בתוך ה... איך... כן, יש קול פחות דומיננטי. הוא היה צריך להיות רב. לא, היא צריכה להיות בגלץ. בתוך התוכנית היפה הזאת, שקודם כל היא... בתוך התוכנית הזאת, או בתוך התזה הזאת, איך אתה פותר את השאלה של אי השוויון? כי תל אביב יכולה להיות יופי שתאגיד, והיא כבר תאגיד. ראשון לציון כבר מתנהגת כמו תאגיד, אבל יש להם נכסים. מה תעשה בת ים ומה תעשה ערערה? לא צריך. אז קודם כל, זו שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. וזה לא שאני חושב שצריך להעלים את השלטון המרכזי. כלומר, לשלטון המרכזי עדיין יהיה מקום מאוד מאוד משמעותי בהשוואה, כן, בהשוואה במובן של הגברת השוויון, במקומות שבהם הוא נדרש, תשלומי העברה, אני חושב שעדיין צריך, ובוודאי ובוודאי שאני חושב שלכן צריך לבטל את מס ההכנסה הכללי וכולי. אני גם ברור לי שכדי שלפרוגרמה מהסוג הזה תהיה הצדקה אמיתית, כלומר הצדקה במובן הלגיטימציה האמיתית שלה, החוסר השוויון העמוק בתנאים הבסיסיים שיש היום, כן, שבאמת אופקים וירוחם קיבלו נתחים קטנטנים בנגב, לעומת המועצות האזוריות שקיבלו שטחים עצומים, הם חייבים גם הם לבוא לתיקונם, וצריך בוודאי לכן להמשיך ולקדם גם, כיוון שאי אפשר לעשות רק בחלוקה אחת. אנחנו יודעים ששוויון למחרת היום כבר נוצר אי שוויון חדש. אני רק לא חושב שהממלכה של הרשויות המקומיות היא ממלכת אי השוויון.
בניגוד, הייתי אומר, לאידיאולוגיה המרכזית שמנסים למכור לנו, ושמצליחים, זה בהצלחה נהדרת, שהבעיה היא כשעושים את הדבר הזה, ואם רק תיתנו לשלטון המרכזי יותר כוח, הכל יהיה שווה, אני חושב שאנחנו פשוט צריכים לפתוח את העיניים ולראות שבניגוד נורא גדול אולי למה שהיינו רוצים, בגלל האופן שבו הרבה פעמים קבוצות כוח קטנות משתלטות על מנגנוני הכוח בשלטון המרכזי, הן יכולות לקדם פרוגרמות לא שוויוניות בצורה הרבה יותר אפקטיבית מהשלטון המרכזי. וברגע שאנחנו מפצלים את הכוח, אז לפחות חלק מהפרוגרמות האלה, הקאברים, כלומר, הן מכסות תחום הרבה הרבה פחות גדול, אבל כמו שאמרתי, בוודאי שצריך להמשיך לעסוק בפעולות חלוקה, וגם בווידו של הגנה על זכויות של מיעוטים בכל מקום ומקום, וגם באמת בהשוואת תנאי הבסיס, כלומר, אני לא מאמין ש... אולי סל אוניברסלי, סל צריכה. סל צריכה אוניברסלי, ואני אומר, והרבה יותר באמת עבודה על הגבולות, על תיקון הגבולות, כיוון שהיום, במיוחד בישראל, החלוקת גבולות היא פשוט כל כך שערורייתית, שחייבים לעשות את הדבר הזה ביחד. תודה רבה. כן, בבקשה. ההגדרה... רק זה יכול בכל רב. ההגדרה קלאסית של המדידה דווקא זה מונופול על אמצעי אלימות לפי ובר. האם הקריטריון הזה לדעתך של שימוש באלימות הוא רלוונטי להבחנה בין המדינה לבין העיר ובתוך העיר בין תאגיד לבין ממשלה? ההגדרה הקלאסית של מה זה מדינה לפי ובר זה מונופול על אמצעי אלימות. האם זה עוזר לנו להבין איכשהו את ההבדל בין המדינה לבין העיר, ואם בתוך בהצעה שאתה מבחין בה בין העיר כתאגיד לבין העיר כממשלה, אם זה בכלל רלוונטי להתייחס לקריטריון הזה? מונופול על אמצעים אלימים. אני אחזור? כן. השאלה היא, אם אנחנו מקבלים את ההנחה שלפחות אחד מהמגדירים של מהי המדינה, שהיא בעלת המונופול על אמצעי האלימות, האם הדבר הזה יכול לעזור לנו אולי להבין את העיר אל מול המדינה? במשתמע, אני חושב שאולי אתה רוצה להגיד, היות ולעיר אין מונופול על אמצעי האלימות. היא משתמשת. אבל היא משתמשת, ולכן האם אני יכול לעשות משהו מעניין עם ההגדרה הזו? אני מבין נכון את השאלה? בערך? אוקיי, הכי הרבה נעשה מקצה שיפורים. אז קודם כל, אני לא בטוח שאני מקבל את ההגדרה המסוימת הזו של מדינה, במיוחד מכיוון שאני חושב שהאלימות, כפי שאני רואה אותה, בין אם אנחנו באופן של התיאוריה הפוליטית שלנו נתנו אותה באמת רק למדינה או לא, אני רואה את המדינות, את האלימות כמתקיימת בהרבה מאוד אתרים בחברה שלנו. אפשר להגיד, טוב, אבל זו אלימות לא לגיטימית, וזו אלימות לא לגיטימית, וזו אלימות לא לגיטימית. אני חושב שפה זה באמת כבר עובר לכן לממלכה של האידיאולוגיה, שאני לא בטוח שיש לי עניין לחזק אותה על ידי הדבר הזה. אבל מכל מקום אני אומר שזו, it begs the question. למה אתה, לא אתה, למה בעצם, אבל כזאת תשובה שאומרת, אוקיי, ולעיר אין, נניח, מונופול, או לחלופין, יש לה מונופול, ולכן זה אומר שהיא מדינה, כיוון שהדבר הזה הוא נתון להגדרה. להגדרה בחוק, כלומר, למשל השאלה, האם לערים יש כוחות שיטור או אין להם כוחות שיטור? היא שאלה חוקית, במובן של מה מגדירה פקודת העיריות. במקרה של ישראל, אנחנו בתנועה בתוך הדבר הזה, כשבעבר המחשבה של העירייה תהיה משטרה, הייתה איומה ונוראה, כיוון שמשטרה הובנה כדבר שהוא בדיוק מה שצריך את הכוח המרכזי, בין היתר אולי בגלל המונופול או האלימות, למרות שבמדינות לא פחות ובריאניות, קרית צרפת ואיטליה וכולי, וארצות הברית, יש כוחות שיטור מלאי כוח ברמה הלוקלית, נכון? הז'נדרמרי למשל, כמובן הלוקל שריף בארצות הברית, שהוא גם נבחר בכלל, הוא דמות שנבחרת באופן דמוקרטי, ולכן לדעתי הדבר הזה הוא בין היתר התוצר של מה אנחנו רואים בעיר, ולכן זה לא יכול לעזור לנו להגדיר את העיר, אלא כתוצאה מההגדרה אנחנו גם יכולים לשאול את השאלה עד כמה אנחנו ניתן לה להיות חלק מהמנגנוני האלימות, נניח הקופים או לא. וגם בעיניי אני חייב לומר שגם אי מתן של איזשהו סעד זה גם כן אלימות, ואת הדבר הזה בוודאי שהערים עושות. שוב, אבל זה קשור לוויכוח שיש לי על השאלה של מה זה אותה אלימות שאנחנו מגדירים אותה כמונופול של המדינה. כן, אורן. כן, קודם כל, תודה רבה. עכשיו בן מרתקת. אני היה לי זכות להרצות פה לפני שבועיים שלושה, ואני מאוד גאה להיות באותה סדרה. באמת, הרצאה
אתגרה מאוד, כל הכבוד. רציתי לשאול שאלה אחת בשביל להמשיך את הדיון. אין שום ספק שאנחנו בשביל דמוקרטיזציה ובשביל כל איכות החיים חייבים ביזור בישראל. מדינת ישראל ב-OECD, המדינה הכי ריכוזית שיש בכל מדד של מדע המדינה. מבחינת שכל מינוי של כל מורה או של כמעט כל מדרכה צריך אישור של השר. אז אני איתך בעניין הזה. אבל השאלה היא, למה לתאגיד? למה אי אפשר לראות בממשל המקומי, והייתי אומר גם בממשל המטרופוליני, יותר גדול אולי מעירייה אחת, ממשלה של האזור, ממשלה של הקהילה. ולמה צריך ללכת וישר להכניס את זה למסגרת של תאגיד? אני להוסיף באמת שתאגיד מגיע עם בגאז' מאוד מאוד מסוים. זה לא שזה איזה מין כלי של מרחב שיקול דעת עצמאי, פנטסטי, שאנחנו פשוט יכולים להכיל איפה שאנחנו רוצים. כל העניין הזה של למקסם רווחים, כל הקונספט התאגידי הוא מאוד מאוד טעון. ולכן אני מסכימה לחלוטין, אחד לאחד עם מה שאורן אומר, אין ספק שנדרש עוד רמה, נדרשת עוד רמה של שיקול דעת עצמאי ודמוקרטי. בעיניי נדרש עוד הסבר למה זה צריך להיות דווקא התצורה התאגידית שהיא בעייתית מהרבה מאוד בחינות. כל המחשבה התאגידית של מוסד לכוונת רווח היא מחשבה שהיא מאוד מזיקה בהקשרים ציבוריים. וכל הקו התפר הזה בין פרטי וציבורי קצת היה חסר בהצעה שלך. אני מצטרפת גם למחות ג'רון, היה ספר מעניין ומקסים. אוקיי, אז קודם כל, אני חושב שהאתגר הוא באמת משמעותי להסביר למה התעקשתי. ואני רוצה לומר את הדבר הבא. א', אם הייתה חוסר הבנה, אני לוקח אותה לגמרי עליי, שכשאני אומר שצריך להבין את העיר כתאגיד, זה אומר שהיא צריכה להתמקד ברווח, אז אני רוצה להגיד 10 פעמים, לא, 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 לא. כשאני אומר, העיר היא תאגיד, אני רוצה לומר, נחשוב על תאגיד שלא רק אנחנו מסכימים שהוא פועל לטובת מטרות רווח, אלא כמו שאמרתי, לטובת כל מה שנרצה שהוא יפעל. זה יכול להיות לטובת קליטה של מאגרים זרים ופליטים, וזה יכול להיות לאוטובוסים בשבת, וזה יכול להיות לחינוך כזה, וזה יכול להיות להרבה מאוד כיוונים אחרים. אני חושב פשוט שהאופן שבו היום המחשבה התאגידית שלנו, שוב, אגב, לא תמיד, כי האגודה לזכויות האזרח זה תאגיד. עכשיו, למה אנחנו אומרים, רגע, למה שלא נחשוב עליה כממשלה? זה רעיון נהדר שהאגודה לזכויות האזרח תהיה ממשלה, ולא נחשוב עליה כתאגיד. אבל חברים וחברות, היא תאגיד. אני מציעה לראות את העירייה כתאגיד במובן הזה. כלומר, לא במובן שהוא יהיה כמו IBM, קרי חושב רק על מטרות רווח, אלא שהוא יהיה כמו IBM באותו מובן של תאגידים בתצורת הפוליטיקה היום שלנו והמשפט היום יש הגנות שלגופי ממשלה אין. עכשיו, שוב, לאיזה גופי ממשלה? בדיוק לגופי ממשלה שתלויים בחסדה של הכנסת ושל שר הפנים. בעיניי זה, אפשר לומר, טקטיקה. אבל כמו שאני אומר, זה לא איזה פשרה. כלומר, זה לא מה שאני אומר, טוב, הייתי מעדיף שזה יהיה ממשלה, אבל אי אפשר. אני באמת חושב שאין שום הכרח באופן שבו אנחנו מיד מבינים, לא רק שאין הכרח, אני חושב שהמחשבה שלנו שאומרת, תאגיד זה רווח. והדרך הייתה, כמו שאמרתי, שאנחנו יכולים להתאגד באופן וולונטרי, באיזשהו מובן, זה רק למטרות רווח, אני רוצה להתנגד לזה ולומר, לא, אנחנו יכולים להתאגד בעירייה, לא למטרות רווח, אלא מיליון מטרות אחרות, ולא נקרא לזה ממשלה, לא נקרא לזה ממשלה, בין היתר, כיוון שהיא ממשלה, לפחות שוב, בעולם באמת, שבו יש לנו את ההבחנה בין פרטי וציבורי, יש לנו שלל של תפיסות שבאות עם ממשלה, לממשלה אין זכויות, לממשלה אין הגנות, ממשלה, למשל, היא, אין לה, אני לא אחזור על דברים שאמרתי, ובמובן הזה, התאגיד הוא גם הזדמנות לזכות וליהנות משלל הרווחים שהשיגו התאגידים, מכווני הרווח, נגיד, 200 שנה האחרונות, במיוחד ב-50 שנה האחרונות, וגם לעשות איזשהו שינוי במחשבה שלנו על מה זה תאגיד. כלומר, להתעקש שבאמת ההבחנה שעשינו אותה איפשהו במאה ה-19, בין התאגידים הפרטיים לתאגידים הציבוריים, היא הייתה הבחנה רעה. ושאנחנו צריכים להתחיל לגלגל את הגלגל אחור. כן, אם בתאגיד אנחנו מדברים על התאגדות וולונטרית, הרי שבעיר היא לא התאגדות וולונטרית, במיוחד שהמיקומים של הערים, והרבה פעמים מיקומים של אנשים בערים, נקבעו על ידי השלטון המרכזי מזמן. זאת אומרת, גם אם תשנה גבולות, ירוחם
ירוחם תהיה עדיין בירוחם, היא לא תהיה יותר קרובה לא לתלפים, או לים, לא להריק, כלומר... אבל זה הרי עם שאלות סוגרות. אוקיי, תודה רבה, שתי שאלות, אמנון בסיום. כן. קודם כל באמת תודה, מאוד מאתגר. בכל רם. מאוד מאתגר. השאלה היא, מה הופך את התאגיד מתהליך של ממשלה, מתהליך פורמלי, לתהליך אחר של ממשלתיות? כלומר, הכיוון שאתה מנסה להציג פה הוא כיוון הפוך ממשלתיות. בהנחה שיש בכל זאת איזשהם מרכיבים שהם גם לא וולונטריים, גם ברמה הזאת אתה יכול להגדיר גם את הצבא כתאגיד, מנוגדים לעצם התפיסה של יכולת ההתמקדות, וגם אני לא רואה בהכרח איזשהו ניסיון, כולל מהנושא של רמות השלטון המקומי בארצות הברית או רמת הסטייט, שבאמת הצליחו להשיג רמה כזאת של יתרון. תודה, מצליחה, חייבים. כן. טוב, אז אני אענה ממש בקצרה, אז אני מתנצל. הדבר הראשון לגבי שחיתות. נכון שרק הזכרתי את זה, אבל לא התייחסתי לזה בכובד הראש, וזה בין היתר כיוון שאני חושב, והמחקרים הרבים שנעשו באמת על שחיתות ברמה המקומית, מאוד מתקשים למצוא הבדל אמיתי בשחיתות המקומית אל מול השחיתות של השלטון המרכזי. כלומר, זה לא שאנחנו לא רואים חדשות לבקרים, ראשי ערים וכולי נכנסים לכלא על שחיתויות, אבל גם בשלטון המרכזי יש הרבה מאוד שחיתות, כאשר השחיתות נעשית בשלטון המקומי, במרכזי, שוב, גם כמו כל תפיסה, היא בקנה מידה הרבה יותר גדול, והרבה מזה גם קשור פשוט לסדרי עדיפות של אכיפה, איפה המשטרה מחפשת וכו'. ולכן שוב, זה לא שאני חושב ששחיתות היא לא בעיה, היא בעיה, אבל היא בעיה לדעתי שקיימת בכל הרמות, ואין שום לא סיבה לחשוב שהיא יותר חמורה בשלטון המקומי, וגם לא עדות אמפירית. לגבי התאגיד והוולונטריות וכו'. נכון. זה בהחלט אתגר אמיתי, אבל אני רוצה לומר שהעיר גם בהקשר הזה היא גם וולונטרית וגם לא. אני לא מזלזל בעובדה שרבים ורבות כלואים ברשות המקומית שבה הם נמצאים, אבל שוב, אם אנחנו משווים את רמת הוולונטריות לעומת נניח מדינת ישראל, בוודאי שהאי-וולונטריות שלנו בלהיות בישראל היא הרבה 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 יותר גדולה מאשר אי-וולונטרית. ולכן שוב, גם בעניין הזה, לפחות יש חופש תנועה מסוים, הוא מאפשר לנו איזושהי יכולת לבחור, ורבים מאיתנו גם בוחרים בדיוק איפה הם רוצים לגור. כמובן שהדבר הזה תלוי, ככל שהמעמד נמוך יותר, הבחירה היא פחותה יותר, ובדבר הזה צריך להתמודד, אבל למשל, על ידי דיור בהישג יד, שבו יהיה אפשר להבטיח לכל אדם ואישה שהם יוכלו לגור באמת איפה שהם רוצים. זה לא אינטרס שירות. אבל מה האינטרס שאתה אגיד להשיג דיור בהישג יד? זה לא חייב להיות האינטרס שלו, אני לא אמרתי שצריך לבטל את השלטון המרכזי. יהיה, רבותיי, שלטון מרכזי שידאג לדברים שונים. אני לא מציע... פשוט תעביר את זה לתאגיד כאילו... לא, אז היא לא תעביר. אגב, היא עושה את זה גם היום, אני רק רוצה לומר, היא עושה את זה גם היום. נגד ממשלתיות, כן, ממש. אני ממש נגד, איך זה נקרא? משילות. אני בוודאי לא חושב ש... שוב, יש דברים שאני בעד, אני חושב שלא צריך לבזבז כספים ולא צריך לעשות דברים לא מוצלחים מבחינה, לא יודע מה, ניהולית או משהו מהסוג הזה, אבל בוודאי שבתור תרדה, זה לא התרדה שמעסיקה אותי, השאלה כמה העירייה היא משילה או לא. אם אתה שואל אותי אם אני חושב שזה רעיון טוב שהצבא יהיה תאגיד, לא, אני חושב שזה רעיון רע. אני לא אמרתי עכשיו צריך לתאגיד את כל מה שזז בעולם, אני ניסיתי לתת סיבות, שוב, כמו שאמרתי, גם היסטוריות וגם אבל עכשוויות, למה יש סיבה מאוד טובה לחשוב על ערים, אני רוצה רק להזכיר, עדיין כתאגידים, חבותיי, הם תאגידים. אני רק רוצה לתת דוגמה אחת, כשלא משלמים לעובדי הרווחה כסף, המדינה אז מיד מקימה את מסך התיאגוד ואומרת, זה לא בעיה שלי, אל תבואו אליי משרד האוצר. אני משרד האוצר, אל תבואו אליי, זה בעיה של העיר שלכם, זה התאגיד שפשט הרגל, תלכו לגבות ממנו. אז אני רק אומר, אבל זה בדיוק הבעיה, באיזה מובן? העיר היא תאגיד, אבל משתמשים במסך התאגוד שלה במקומות הגרועים, ובמקומות שצריך לא משתמשים. מה שאני מציע זה איך אנחנו נחשוב על התאגיד העירוני בצורה טובה יותר. תודה רבה.